מה הקשר בין גיד הנושה לתישא הגמור שלנו, פסוח עם דף מז', מדברת על גיד הנושה. הזוהר הקדוש אומר, כידוע יש שסה גידים, כנגדם יש שסה לא ישסה, יש ויש שסה ימים בשנה. אומר הזוהר שכל מצווה היא כנגד, כל לא ישסה יש זה כנגד כל עבר, וכל לא ישסה יש זה כנגד יום בשנה. תישא באוב אומר הזוהר הקדוש, זה כנגד האיסור החלס גיד הנושה. מה הקשר בין זה לזה? הרב הגויין רב אורך רוזנבלום שליטה מביא פנינה נפלאה שהוא מצא באחסם סויפר. אחסם סויפר אומר שיעקב אבינו, יעקב אבינו שממנו הגיע אל כן לא הולכו בני ישראל לסגיד אנושה, הוא בעצם בראש חודשיו ברח מהבית של לובון, אחרי שבע ימים, זין באב, לובון משיג אותו והוא כורת איתו ברית. בגלל הברית שהוא קראת איתו, הוא חיבר בין ה... הוא הכניס את הקדושה, את הטומאה לקדושה. אומר החתם סופר, כמה מאות שנים אחרי זה, בזין באב ייכנסו זרים, ייכנסו גויים לביסמיקדוש. הלאה, בליל תשעו באוב, הוא פוגש את שרו אל איסוב, ואז הוא פוגע בו, אל כן לא יאכלו בני ישראל, הוא פוגע בערך יעקב. למחרת הוא נפגש עם איסוב, בתשעו באוב הוא נפגש עם איסוב, הוא משתחווה לו שבע פעמים. אומר אחסם סופר, בזה הוא הכניס כוח, כוח לסטרה אחרי, וזה היום של הסמ"מ, כמו שביום כיפור אין לסמ"מ כוח, אין לסוטן כוח לקטרג על עם ישראל בתישובו, ולהפך, זה היום שלה, של הסוטן. ולכן, כשהמראגים חוזרים בתישובו ומספרים על ארץ ישראל, שיש שם מי יודע מה, איך הם מצליחים להכניס את זה בלבבות של עם ישראל. אומר ארצון ספר כי זה היום של טיפול שבו, זה היום של אסותן שהסמך מם שולט בו. ולכן, לכן גם, אל כאילו אנחנו בני ישראל, לכן גיד אנושה קשור לתישבוב. שזה התחיל מיעקב אבינו, אל כאילו אנחנו בני ישראל, לכן האוכל בתישבוב כאילו אוכל את גיד אנושה.